אחר הצהריים טובים, שבת שלום, סוכן תרבות בכאן 11, שמחים שאתם איתנו בשידור הציבורי. הציבור החילוני-ליברלי בישראל נדמה מצוי במצוקה. איך להתמודד עם זה? האם הוא צריך להכיר בתבוסה שהוא נחל, ואז להתנתק מהדת ולהקים בריקדות מגזריות, בדלניות, או להפך, להתחבר מחדש למסורת, לא להשאיר אותה רק לאורתודוקסים? נעסוק בוויכוח הזה בעזרת שני ספרים חדשים ומרתקים שראו אור לאחרונה. שוב שלום לכם. אבל עכשיו השאלה הזאת, מה פירוש הדבר להיות חילוני? להיות חילוני בישראל של היום. ואיך צריכה החילוניות הישראלית להיראות היום? איך היא צריכה להגיב על מה שקורה במערכת החינוך, במרחב הציבורי, בזירה הפוליטית, בצבא? האם החילונים צריכים לנסות לדחוק את הדת ממרכז הבמה התרבותית-חברתית-פוליטית, או להפך, להציע זהות יהודית אחרת, להתחבר מחדש לתנ"ך למשל? הרבה שאלות ומעט זמן. עבור שני האורחים שלנו זה העיסוק המרכזי בחיים. התשובות שלהם מנוגדות, אולי אפילו הפוכות. דוקטור רם פרומן הוציא את דרכים אחרות, ספר פרוזה שעוסק בנושא הזה בדיוק. דוקטור אורן יהי שלום הוציא את שמע ישראל, ושניהם כאמור מנסים להתמודד עם השאלה, החילוניות לאן? שלום לכם, ותודה שבאתם. אהלן. אני רוצה להתחיל בשאלה שהיא קשורה, היא לא ישירה, אבל היא קשורה. ותשובה קצרה בבקשה. האם הציבור החילוני הפסיד במאבק על נפש האומה נכון לעכשיו? רם. חד משמעית כן. זה אפילו לא תשובה מורכבת. אני חושב שאנחנו פשוט הפכנו מהציבור שהקים והוביל את המדינה לציבור נטול כל כוח פוליטי. אפס כוח פוליטי, יש לנו אפס כוח לשנות את המציאות, להשתלט עליה, לשנות אותה. אנחנו רואים את השינוי הזה הולך ומתגבר ואין לנו מה לעשות מולו. הפסד מוחלט, אתה אומר. אורן? ממש לא. יש אתגרים, נגיע אליהם, אבל אנחנו הזרם הגדול ביותר, הגדל ביותר, היוצר ביותר, המשפיע ביותר. אז בתוך התהליך הזה, כל אחד לשיטתו, אתה הפסד מוחלט, אתה ממש לא. איזה מקום יש למלחמה? רם. למלחמה ל7 באוקטובר. תראה, קודם כל, חייבים להתחיל אחורה, חייבים להבין שהנקודה הארכימדית היא העובדה שתנועה לאומית חילונית החליטה לבחור לעצמה כתשתית, תשתית דתית, אתוס דתי. ואת האנומליה הזאת אנחנו סוחבים לכל מקום, ודבר כמו המלחמה האחרונה רק פשוט גורם לעוד יותר פיצוץ של האנומליה הזאת. כלומר, של העובדה שהדת והמשיחיות נמצאת כל כך עמוק בתוך הלאומיות שלנו, ולמעשה אנחנו מגיעים למצב נקרא לזה, השיא של הלאומנות הישראלית היא לאומנות דתית. אני חושב שבסופו של דבר יש פה כמה ציבורים שמה שמחבר ביניהם זה היכולת לחבר בין לאומנות לדת. זה קורה כמובן בציונות הדתית, זה קורה אצל המסורתיים שבהם מבחינה מסוימת הלאומיות היא תמיד הייתה דתית, הדת הייתה סימן ללאומיות, וזה לאט לאט קורה גם בחברה החרדית שמפסיקה, שפתאום נהיית את הטענה שלך, שממנה נובעת המסקנה שלך, הטענה שלך היא שעצם החיבור הזה הוא טעות היסטורית של הציונות, ובספר שלך אתה נעזר ביוסף חיים ברנר, אתה נעזר בבן גוריון, אתה נעזר בעוד דמויות מתולדות הציונות, כדי להגיד, שם הייתה טעות. בזה שלא הפרדנו את הציונות מהיהדות כדת, עשינו טעות. אתה מסכים עם הטענה הזאת? הציונות באופן כללי עשתה מהלך נבון ונכון, לשנות את היהודי, לא רק את היהודים, כמו שאמר אחד העם, לפתור את בעיית היהדות. אני חושב שבמידה רבה היהדות משתנה כתרבות שחיה ותוססת לנגד עינינו. פשוט אנחנו עדיין במתח, ויש עלייה, באמת, רם צודק, עלייה מטורפת של כוחות משיחיסטים שמאיימים גם על הפוליטיקה הישראלית, אבל זה לא אומר שאין פה יהדות גדולה, אני קורא לה יהדות מגילת העצמאות, ואפשר לראות שבעצם רוב גדול, דרך אגב, גם עם הליברלים בארצות הברית, אנחנו בסביבות ה-80% מעם ישראל. אנשים שמאמינים באדם, שממשיכים של תנועת ההשכלה, שיש להם יחס מגוון לתנ"ך, למורשת, למשנה, לאקטואליה, לפילוסופיה, אנשים שחיים את היום-יום, שיוצרים, שיש להם אין ספור אנשי ספרות ורוח ביום-יום שלהם. למה אנחנו צריכים להרגיש שכל זה עבד? להפך. אומר כאן ידידך, ואני יודע שאתם ידידים וגם מחליפים דעות, אומר, מה שאתה מציע, להתנתק שהציונות של מדינת ישראל תהפוך להיות ממדינה יהודית למדינה עברית.
הוא טעות היסטורית. עכשיו תסביר אתה איך אתה רואה את השינוי הזה, מה צריך לקרות ממש באופן מעשי לחלוטין. יש משהו מאוד חלול ביהדות שמנסה להתנתק מהמרכיב הדתי שלה בבסיס, כי הוא נמצא בכל מקום. אוקיי, אני מבין, כי הוא נמצא בכל מקום, יפה. ואנחנו מתעקשים להילחם דווקא במגרש הזה שבו אנחנו תמיד נהיה שחקני משנה. אז מה, אם צריך לייסד זרם חילוני בחינוך? לגמרי, אין מה לעשות, אנחנו חייבים קודם כל להתכנס בעצמנו, וזה חייב להתחיל במערכת החינוך, כי אנחנו בעצם נותנים את הילדים שלנו למערכת חינוך שנשלטת על ידי אנשים שאנחנו לא היינו רוצים לראות כמחנכיהם, לא היינו רוצים לראות את ערכיהם מחנכים את הילדים שלנו, אנחנו צריכים להתחיל לבנות לעצמנו את המגזר. המסגרת שלנו. את המגזר. אני רוצה להניח על השולחן את הבעיה הבאה. אוקיי. אין אדם ללא תרבות. אין לנו יכולת לדבר בלי שפה, אין לנו יכולת להאמין או לאהוב ללא שפה. אז הניסיון להתנתק ממורשת, תרבות, תנ"ך, משנה, זה ניסיון חסר בכלל משמעות מבחינה אנושית, אבל הוא גם מסוכן פוליטית. למה? משום שזה לתת את המפתחות לכל המורשת שלנו, למשיחיסטים ואנשים קיצוניים, שהם לא מייצגים את רוב עם ישראל. אבל במאבק הזה, יש לנו הרבה מה לתת, הרבה מה לומר, יש לנו הרבה נכסים. כשאני לומד רמב"ם ובספר כותב עליו, רמב"ם זה שלי. רמב"ם זה שלי, שכל, שאלת שאלות, ביקורתיות. אבל כשאני אומר שיהדות היא תרבות, אני יודע שהיא משתנה כל הזמן. דווקא החרדים המציאו פטנט חדש, נתקעים בעבר. זה יהודים לא כל כך עשו. הוא אומר לך, לוותר, להתנתק מהיהדות, זה טעות גם טקטית, זה טעות גם פוליטית, כי אתה משאיר את המגרש למישהו אמר. חד משמעית, קודם כל, אני לא מסכים. אנחנו הערת שוליים בהיסטוריה המפוארת של היהדות. אתה יודע, אנשים כמו אורן וההתחדשות היהודית וזה, הם באמת מנסים למצוא ככה בזכוכית מגדלת את כל הנקודות בתרבות שהם יכולים להתמקד איתם. הרוב המכריע של התרבות היהודית זה תרבות דתית, הלכתית, מתבדלת, שונאת גויים, מתגזנת מול גויים. זה הדבר המרכזי. זה גם, אגב, מה שהחזיק את היהודים בעולם שאתה יודע, היה מיסיונריות נוצרית, היה מיסיונריות אסלאם. מה הציל אותם? אתה יודע, גם אני אגיד לך על מה שהחזיק אותם. אני רוצה להקשות עליך. זה שגם אם אני מסכים לניתוח שלך, ואני לא בטוח שאני מסכים איתו, אבל נניח שאני מסכים עם הניתוח שלך, הטענה שלך שזה הכרחי. שתמיד הקישור של יהדות עם לאומיות ייגמר ככה. לא אמרתי זה, זה אתה אמרת. אוקיי. אני לא אמרתי את זה. אני אומר שהייתה טעות שנעשתה. האם הטעות הזאת הייתה יכולה להוביל למקומות אחרים? כן. תראה, בעולם שבו הם חיו, של תהליך חילון, שהם היו בטוחים שהדת הולכת להיעלם מהעולם, יכול להיות שמה שהם עשו היה בו איזשהו היגיון. אני אומר, בדיעבד, כשאני מסתכל על איך התהליך הזה התפתח, אני רואה שהתופת הזאת שהכניס אותנו אליה, היא זאת שמתפוצצת לנו בפנים, ולגרשון שולם יש מכתב נפלא ב-1926, שאני גם מזכיר בספר, שהוא אומר, זה יתפוצץ. זה לא יכול להיות ככה, זה יתפוצץ לא לנו, אלא לנכדים שלנו, שכבר לא ידעו איך להילחם. שהיהודית הדמוקרטית זה סוג של סתירה פנימית. ודאי, זו סתירה פנימית. עכשיו, אפשר להגיד, תשמע, אנחנו רוצים את התרבות שלנו, הרי יש בה גם יופי, אני לא רוצה להכחיש, אבל יש בה גם הרבה דברים יותר מזה, שנייה, אני רוצה... אבל יש בה הרבה דברים שהם לא יפים. אבל יותר מזה, יש טענות רציניות מאוד, לאחרונה טען דוקטור תומר פרסיקו, טענה דומה, אני יודע שאתה באותו מחנה, ויש עוד רבים, שאומר, ואני אשמח אם אתה תייחס לזה, שלא רק שאין סתירה, אלא שכל המושג המערבי של בצלם אלוהים, ושל זכויות אדם, ושל אוניברסליות נאורה, נולד בתוך היהדות. כבר אברהם אומר במקרא שאלוהים הוא צדקה וצדק ומשפט, ואדם נברא בצלם, ותבחן את כל המנהיגים במיינסטרים, לא בשוליים, במיינסטרים היהודי. תמיד היינו מהפכנים, תמיד שמנו את השכל, את השאלות, את הוויכוח, אין לנו כנסייה דוגמטית. אנחנו עם שידע תמיד להשתנות. אנחנו עם שעד היום תנועת ההשכלה שלו מייצגת את רובו המכריע. אני אומר בין 70 ל-90% כדי לא... כן, אנחנו רוב העם שמשתלב במציאות. וצודק תומר, הרעיונות הבסיסיים ביותר, כל תנועת ההשכלה האירופאית, הנאורות אני מדבר, אירופאית, היא קשורה קשר עמוק, שלמה מימון שקשור בעמנואל קאנט, שקשור במנדלסון, שקשור, כולם פה ביחד, יהודים, אבל גם עליך אפשר לחשוב. בחזית של ההתפתחות האנושית הכי מדהימה, ההומניסטית. אני פשוט רוצה לשאול את השאלה, האם אתה באמת מאמין שתרבות שבבסיסה עומד כל הנושא של צלם אנוש וכל בני אדם היו שווים וכן הלאה, הייתה מצליחה להתבדל ככה
הייתה מצליחה להישאר ככה, יש לנו הייתה מצליחה להתחמק ככה מהגורל של כל העמים האחרים שנכנסו לתוך המכבשים האלה של הנצרות והאסלאם, הרי רק בגלל כל הרצון הזה רק לעסוק כל הזמן בהתבדלות, והכשרות זה חלק אבל אי אפשר לקחת את המאה ה-18. לא, זה לא רק המאה ה-18, זה לא רק המאה ה-18, להפך, אני חושב שאתה בוחר לך את הפנינים האלה. אני, מה לעשות, הדוקטורט שלי על התלמוד. קראתי לא מעט, אבל גם רמב"ם מדבר על זה שאם אתה רואה גוי גוסס, אסור לך לעזור לו להחיות אותו, נכון? אתה הוצאת אותו מהקשרו אחר. לא, הלל הזקן, יהודה הנשיא, גיבורים שאני מאוד אוהב לדבר עליהם בספר, פילון אלכסנדרוני, שפינוזה, נחמן קרוחמל, שלמה מימון, ותמשיכו הלאה עד ימינו, ברל כצנלסון, תלכו אחורה ברדיצ'בסקי וחדם. אלה גיבורים של מרכז המחשבה היהודית, ההגות היהודית. יש גם בארצות הברית ענפים מדהימים, משכיליים, מקבילים שלה, כן, הרמן כהן ואחרים. אלה האנשים שמייצגים את רוב רובו של עם ישראל, רם. צריך פשוט להכיר קצת יותר לעומק את תרבות ישראל. המיינסטרים היהודי זה הרבנים שהחרימו את שפינוזה, זה לא שפינוזה. נכון שיש פריצות דרך... אני רוצה להחזיר אתכם לימינו אלה. כן. ודאי שהוויכוח ההיסטורי הוא מרתק, אבל ימינו אלה אי אפשר להתעלם, גם אתה לשיטתך, אינך יכול להתעלם, מדברים שלשיטתך הם קשים ומסוכנים, שקורים בערוגות היהדות, נכון? בערוגות הקצנה האורתודוקסית המשיחית. בערוגות של השרים שמנהלים את המדינה הזאת. נכון, נכון. כלומר, יכול להיות שכמו שאומרים אנשים כמו ספר יחלבסקי, כמו שאומר רם פרומן, אולי איחרנו את המועד. אני לא נביא, כבר אין נביאים, אנחנו צריכים להילחם, ואני לא אופטימי, לא פסימי, אני מציע להיות פעיל. להביא עוד אנשים ליהדות מגילת עצמאות, להבין שאנחנו נאבקים פה על הזהות שלנו, על המדינה שלנו, על הילדים שלנו, וזה לא יעבור בלי תרבות, בלי מאבק אמיתי על הערכים הטובים של אמונה באדם בתוך התרבות שלנו. אתה לא רואה את הפנים של רם שיושב לידך כי הוא פונה אליי, הן מביאות סוג של לאות מיואשת. רם, תן מילים לאות הזאת. הסיפור שלנו הוא גרוע. הסיפור היהודי שלנו, החילונים, הוא סיפור קלוש, וכמה שאורן עושה באמת מאמץ שאני חושב שהוא דון קישוטי. לבנות איזשהו גניאולוגיה של יהדות חילונית, זה תמיד הייתה הערת שוליים בתוך היהדות, שהדת וההתבדלות וכל זה, זה היה הדבר, המיינסטרים שזה, וזה לא סתם שזה מצליח, החיבור הזה בין הדת לאומנות, ואני פשוט אומר, במקום לנסות בכוח לספר את הסיפור הקלוש הזה, יש לנו סיפור נהדר, הסיפור של הקמת מדינת ישראל, של תולדות הציונות, של הסיפור שלנו, החילונים, שהקשר שלו ליהדות הוא במקרה הטוב, בוא נספר את הסיפור הזה. אני מבין, אבל אני מבין את הסיפור שאורן רוצה לספר. אני לא מבין כל כך את הסיפור שאתה רוצה לספר היום, עם כל הכבוד לבן גוריון ולציונות לפני 50 ו-60 שנה, היום במדינת ישראל, שכל כך הרבה אנשים מגדירים את עצמם קשורים למסורת היהודית בצורה שלא מקובלת עליך. על מי אתה מדבר בעצם? אתה נשארת לבד. אני חושב שאנחנו צריכים להבין שנשארנו לבד כציבור, להבין שבתקופה הקרובה אנחנו לא יכולים לא לחזור לשלוט במדינה ולא לחזור להכתיב את ההגמוניה שלנו על ציבורים אחרים, אלא ואנחנו צריכים להבין שהסיפור שלנו חלש, שאחד הסיבות שאנחנו מפסידים זה כי הסיפור שלנו חלש, הוא צולע, אנחנו צריכים להתכנס בפני עצמנו, להקים מערכת חינוך, להקים מוסדות, להתחיל לחשוב מי אנחנו, מה חשוב לנו, מה אנחנו מאמינים ומה יודעים, ואני חושב שבסופו של דבר יכול להיות שאחרי זה נוכל להיאבק, אבל כמו שאנחנו מנסים להיאבק היום, המאבק שלנו חסר סיכוי, כי אנחנו אפילו לא יודעים בעצמנו לאן אנחנו הולכים. וכמובן שחלק מהצופים שלנו יגידו, לא אתה ולא אתה, אני רוצה את היהדות שלי בילט אין בתוך הישראליות שלי וכולי. וגם לא דיברנו, ואין לנו לצערי זמן לדבר על זה, אולי זה חלק מהשיחה גם, על ההקשר העולמי של עליית הדת ועליית הימין בעולם כולו, אבל זה בפעם הבאה. בינתיים, שני הספרים האלה באמת מציעים דיאלוג מעניין מאוד, כתובים מאוד מעניין. שמע ישראל של אורן יהי שלום, דרכים אחרות של רם פורמן. תודה רבה לכם. תודה רבה. הספר הפירוגון הביא את סיפורם של רמי ובסם,